כל החרוצים והחרוצות, נמרוד, מגינות, תועלת. חבר'ה, חורף זה מצב שהוא די טריק, כי אנשים לא יודעים כל כך מה לעשות בגינה. אז קודם כל, אם אנחנו רוצים להתעסק בגינה, לא נכנסים עכשיו לגיזומים. הגיזומים הם לא טובים לנו בחורף. כל עוד אין צימוח בגינה, אנחנו לא מתעסקים. מה כן אפשר לעשות עכשיו? לאלה שרוצים להכניס קצת צבע לגינה, חבר'ה, מחכים לכם עונתיים בשפע במשתלות, בין אם זה לא האריס, סלסלי כסף, פטוניות, אמנון ותמר, גודטיות, יש כל כך הרבה אפשרויות עכשיו במשתלה כדי להכניס קצת צבע לגינה, פקעות, זרעים, המון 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 אפשרויות. אם אנחנו כן רוצים לתכנן את הגינה שלנו עכשיו ולבנות איזה כמה דברים חדשים, אנחנו את הגינות עושים כל השנה, אין בעיה עם זה. מבחינת המלצה, מה אפשר לעשות עכשיו? חבר'ה, ירקות, גינת ירק חורפית זה הדבר הכי פשוט וקל, כי אין לנו מזיקים, וזה הכי הכי קל ונוח לגדל את זה, צמחי תבלין וירק בחורף. אוקיי, יש לנו את כל החסות, את כל העלים למאכל, את כל התבלינים שאפשר לשחק איתם. גינת מאכל היום זה דבר נהדר שאפשר לייצר, מה גם על כל המודעות הבריאותית והסביבתית. פעילות מדהימה, מדהימה, מדהימה יחד עם הילדים, בין אם זה זריעה, בין אם זה שתילה. אוקיי? אז בואו נעשה איזה סיכום קצר. היום בחורף, מה שיש לנו לעשות ביום הספציפי הזה, לא נכנסים לגיזומים היום, כי הגינה לא אוהבת את זה כל כך. כן אוכל לעבוד אותה בצבע, בצמחי תבלין, בירק. יש הרבה מה לעשות בגינה. פעילות לכל השנה. ביי ביי, נתראה בטיפ הבא.